זה לא סטרס שהורג אותנו, זו התגובה שלנו לסטרס שהורגת. את המשפט הזה אמר דוקטור הנס סליה, אנדוקרינולוג וחוקר שערך בחצי הראשון של המאה ה-20 ניסויים על ההשפעה שיש לסטרס או דחק בעברית על בני אדם. כאן מירב ראואל, וקודם כל אני רוצה להודות לכם ולכן שפיניתם זמן מהלוז העמוס שלכם והצטרפתם אליי היום. לקחתם פסק זמן, כבר עשיתם צעד אל עבר הפחתת סטרס. אז שבו בצורה נוחה. אפשר על הרצפה בתמיכה של כרית או הישענות על קיר, אבל אפשר גם לשבת על כיסא או לשכב על הגב. אם מרגיש לכם נכון כרגע, עצמו עיניים, ואם אתם מעדיפות או מעדיפים, השאירו אותן פקוחות. קחו נשימה עמוקה והתרווחו רגע. המערכת האנושית יודעת להתמודד עם סטרס. יש לה כלים לבסס את התגובות שלנו, ואפילו להשתמש בסטרס כקטליזטור ליצירה, לפעולה, לחיוניות. זה נכון כשהסטרס מגיע במינונים נמוכים לאורך זמן, או במינונים גבוהים אבל לפרקי זמן קצרים. כשהסטרס מגיע במינונים גבוהים לפרקי זמן ממושכים, הוא יכול להיות לא קטליזטור לחיוניות ויצירתיות, אלא לחולי, פיזי ומנטלי. לכל אחד מאיתנו יש קיבולת שונה לסטרס. חלקנו יכולים להכיל הרבה מאוד סטרס ולהתנהל איתו בשלום, וחלקנו מרגישים את העומס והלחץ מהר יותר. קודם כל אנחנו צריכים להיות מודעים לזה ולפעול בהתאם ליכולת ולמערכת האישית שלנו. יש כל מיני דרכים להפחית סטרס, להתמודד איתו. הליכות בטבע, תזונה בריאה ותומכת, שינה מספיקה, פעילות גופנית, פעילות גוף נפש כמו יוגה או אומנויות לחימה, וכמובן תרגול מדיטציה. מחקרים רבים מאוד בשני העשורים האחרונים ויותר מראים את הקשר בין תרגול מדיטציה להפחתת מתח וחרדה. תרגול מדיטציה של כמה דקות ביום יכול לעשות את ההבדל באיכות החיים שלנו, יכול להפוך את הסטרס מקטליזטור למחלה לקטליזטור ליצירה וצמיחה. אז בואו נתחיל לתרגל. קחו נשימה עמוקה פנימה דרך האף ושחררו נשיפה ארוכה דרך הפה. מצוין. פעם נוספת. פנימה דרך האף והחוצה דרך הפה. המשיכו לנשום רק דרך האף, פנימה והחוצה. המשיכו להפנות את תשומת הלב אל הנשימה. נשימה טבעית ונינוחה. אפשר להיעזר באמירה מנטלית של המילה שאיפה כשהאוויר נכנס, במילה נשיפה כשהאוויר יוצא. אפשר להפנות את תשומת הלב גם לאובייקט יציב וניטרלי אחר, כמו רעש של מזגן או טפטוף קבוע של מים בברז, אבל אני ממליצה להישאר עם הנשימה. קחו בחשבון שתשומת הלב שלכם כל הזמן תברח, תנדוד מהאובייקט שבחרתם. זה טבעי. זה הטבע של ההכרה שלנו, של המיינד, ללכת אחרי גירויים. בכל פעם שאתם מזהות ומזהים שתשומת הלב שלכם כבר לא על האובייקט, נדדה אל הצלילים שמסביב, אל מחשבות, אל רגשות, אל תחושות גוף, החזירו אותה אל הנשימה, אל המילים שאיפה ונשיפה, בעדינות, אבל בנחישות והתמדה. החזרת תשומת הלב פעם אחר פעם אל האובייקט תשקיט קצת את הרעש שיש לנו בראש. תעזור להפחית מתחושת העומס שאנחנו אולי מרגישים. נשאר פה בדממה, בערך דקה, דקה וחצי.
החזירו את תשומת הלב בכל פעם אל האובייקט, אל הנשימה. גם אם זה קורה בכל מחזור נשימה מחדש. זכרו שהמטרה שלנו היא לא להפסיק את המחשבות, את הגירויים, מלעלות, אלא להעביר את תשומת הלב פעם אחר פעם מהגירויים, מהמחשבות בחזרה אל האובייקט. נשאר פה עוד כמה רגעים. תרגישו את המאמץ שכרוך בהחזרת תשומת הלב פעם אחר פעם אל הנשימה. אם תמשיכו לתרגל כל יום כמה דקות, אתם תראו איך בהדרגה זה הופך להיות קל יותר, כמו שריר שמתפתח, הולך ומתחזק. קחו עוד שאיפה עמוקה דרך האף, וחזרו לנשוף החוצה דרך הפה. שחררו את תשומת הלב מהנשימה, שחררו את הכתפיים, הניעו את הראש קצת מצד אל צד. במהלך היום, אם אתם מרגישים מוצפים, עמוסים, בסטרס, קחו לכם 2-3 דקות ופשוט הפנו את תשומת הלב הלאה מהמחשבות שמטרידות אתכם אל אובייקט ניטרלי וקבוע, כמו הנשימה. זה ככה פשוט. זה לא קל, אני יודעת, אבל זה פשוט. ככל שתתמידו יותר בתרגול, זה יהפוך לאט לאט לקל יותר. נמסטה.